נעבור שיעור שקשור כמובן למה שנקרא לתקופה שבה אנחנו נמצאים, אבל זה משהו שלדעתי גם יכול לעזור לנו בכל השנה כולה ובחיים בכלל. אני חייב להגיד לפני שאני מתחיל, שזה שיעור שהאמת שכבר הרבה שנים אני מתלבט אם להעביר אותו, וזה פעם ראשונה שאני מעביר אותו, כמעט פעם ראשונה. בגלל שזה שיעור שמצד אחד מאוד יכול לעזור לאנשים, מצד שני הוא גם יכול מאוד להחליש אנשים אם מבינים אותו לא נכון. ובגלל החשש הזה, אז כל שנה נרתעתי מלהעביר אותו, כי פחדתי, באמת. אמרתי לעצמי, מה אני עכשיו ילמד איזה משהו? שאם מישהו, מה שנקרא, לא יהיה מרוכז עד הסוף, או גם יהיה מרוכז עד הסוף, אבל יחליט לקחת את זה למקום לא טוב, אז אולי אני מכשיל אותו. אז אולי כבר עדיף לא להגיד את זה. מצד שני, אני גם רואה עם השנים כמה אנשים, הבעיה שאני עוד רגע הולך להעלות בפניכם, כמה אנשים הבעיה הזאת מטריפה להם את השכל. משגעת אותם, מחלישה אותם, וכמה אנשים, אם הם יבינו את מה שנלמד עכשיו, זה יכול מאוד מאוד לעזור להם. אז אחרי כמה שנים החלטתי ש... מקווה שאני לא טועה, שאולי עדיף להשתדל לעזור למי שזה יכול לעזור לו, ולהתפלל לקדוש ברוך הוא שלא יצא תקלה תחת ידינו. אז אני אשתדל להיות כמה שיותר מדויק, ואתם תשתדלו להבין את הדברים כמה שיותר נכון. אז אני רוצה לפתוח על מה הבעיה שאיתה אני רוצה להתמודד. במשך כל השנה, אדם דתי רגיל, כמונו, באופן כללי, חי חיי תורה ומצוות. משתדלים, אתם יודעים, בן אדם לחברו, בן אדם למקום וכו'. טוב, לפעמים, גם קורה לפעמים שיש טעויות, שיש נפילות, שיש חולשות. בסדר, גם לא משהו שמפעיל אותנו יותר מדי. פעם בקורה נגיד שפגענו מאוד במישהו, בסדר, מבקשים סליחה, לא נעים, איך אומרים, אבל בסדר, עוברים את זה, זה לא משהו שקורה כל יום. לפעמים יכול להיות גם נפילות אחרות, אבל בסדר, פעם בקורה ואנחנו עם זה יודעים להתמודד. אבל אחד הקשיים שמאוד מאוד מאוד גדולים ומלווים הרבה מאוד אנשים דתיים, בנים, בנות, לא משנה, בחורים, בחורות, גם אנשים מבוגרים האמת, אוקיי? בעיה שלא אוהבים לדבר עליה, וזה מה אנחנו עושים עם אותם חטאים או עבירות או נפילות שהם לא חד פעמים, שאנחנו חוזרים עליהם שוב ושוב ושוב ושוב. והם כל כך קשים לנו, עוד מעט אולי אתן כמה דוגמאות, אבל זה לא כך משנה הדוגמה. ואנחנו פשוט מרגישים שזה גדול עלינו. אדם פשוט מרגיש שהוא לא מצליח להתגבר על זה. זה יכול לקרות בכל מיני תחומים. יש אנשים שיכולים ליפול שוב ושוב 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 בעניינים של שקרים או רמאות. זה יכול להיות בעניינים של ליצנות או של פגיעה בחבר. זה יכול להיות בענייני ממון וכספים. אנשים ש... לא מצליחים, כל הזמן הם נופלים בזה. זה יכול להיות ביצר הרעיות, מה שנקרא. זה יכול להיות פגם הברית, או נפילות באינטרנט. זה יכול להיות בלשון הרע, זה יכול להיות בכיבוד הורים, זה יכול להיות במידות מסוימות, כעס, קינה, גאווה, בירורי עבירה. אבל אנחנו... דברים שפשוט זה כל הזמן קורה לנו. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. השאלה אם אפשר לעשות על זה תשובה, מה אנחנו עושים עם הדברים האלה? עכשיו, בעבר, אז ניסינו לעשות עליהם תשובה, וקיבלנו על עצמנו לתקן, וחיפשנו כל מיני טריקים, איך אני עוקף את הבעיה, אין סוף פעמים הצטערנו, והיינו בטוחים שהפעם זה יעבוד, ואולי אפילו הצלחנו לתקופה מסוימת, אבל בסוף הגיעה התרסקות, ובסוף מצאנו את עצמנו חוזרים לאותו הבעיה שוב ושוב ושוב. עכשיו שעוברת עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה ועוד שנה, ואתה רואה שוואלה, אתה לא מצליח להתקדם בתחום הזה. אז באדם שואל את עצמו, טוב, נו, מה הלאה? מה הלאה? יש טעם בכלל לעשות תשובה על הדבר הזה?
כאילו, אדם מרגיש שהוא, אם הוא עושה תשובה על זה, הוא מרגיש שהוא צבוע, הוא מרגיש שהוא שקרן. כאילו, בוא נה, בן אדם שהיה מבטיח לי 10 פעמים משהו ולא עומד בו, כבר הייתי מתייש בנו. אז הבטחנו כבר 100 פעמים לעצמנו, לקדוש ברוך הוא, 1,000 פעמים הבטחנו לעצמנו. ווואלה, לא עזר. לא עזר. אז גם אנחנו מרגישים צבועים ושקרנים, וגם הייאוש מאוד מאוד מתגבר. עכשיו, כשאנחנו לומדים למשל את הרמב״ם בהלכות תשובה, אז המצב הולך ומחמיר. למה מחמיר? כי הרמב״ם אומר, מה זה תשובה גמורה? שאדם עוזב את החטא שלו, ויעיד עליו יודע תעלומות שלא ישוב לזה החטא לעולם. קודם כל, בלי קשר לבעיה שהצגתי, איך אוכלים את הרמב״ם הזה? מה זה? מי יכול להגיד שהוא לא ישוב לחטא לעולם? אני יודע מה היה עוד 20 שנה. אבל בוא נגיד שיש עבירות שאני יכול להגיד, וואלה, זה באמת קורה לי נדיר, יש סיכוי. אבל בוא נה, באותם נפילות שקורות כל הזמן, יום יום אפילו, אז איך אני יכול, איך אפשר לעשות תשובה על זה? אותו דבר, שזה לא בדיוק אנחנו, אבל המשנה ביום האומרת, האומר הכתב ואשוב, הכתב ואשוב, ואין מספיקים בידו לעשות תשובה. טוב, אז אנחנו לא אומרים הכתב ואשוב, אבל אנחנו באיזשהו מקום יודעים שזה יקרה, בוא, כאילו, אפשר לשקר לעצמנו. אז אני יכול לעשות תשובה היום, אבל באיזשהו מקום פה מאחורה אני יודע שוואלה, אני סיכוי רב מאוד שזה יקרה לי עוד פעם, ולא עוד הרבה זמן. אני יודע שיש, כאילו, הרבה מאוד, זה יכול להיות עוד פעם בחורי ישיבה, זה יכול להיות מדרשה, אבל שוב, זה יכול להיות גם אנשים מבוגרים, שהסוגיה הזאת קורעת אותם מבפנים, קורעת אותם. זה תחושה של צביעות, אגב, לא רק בימי אלול, זה קורע אותם כל השנה כולה. זה תחושה של צביעות, של שקר, של ריחוק, ריחוק מהקדוש ברוך הוא, ריחוק מהקדושה. הרבה פעמים מרגישים שמשחקים אותה, הם שחקנים, בסדר, הסביבה חושבת שהם דתיים, ולא יודע מה, או במשפחה, או בבית, או בחברה, אבל איך אומרים? הם יודעים מי הם באמת, על אחרים אני יכול לעבוד, על עצמי אני לא יכול לעבוד. אז אני יודע מי אני באמת, ואני יודע כמה אני שקרן, ואני יודע כמה אני צבוע, ואני יודע כמה אני תמה, ואני יודע כמה אני חלש. זה לא קל הדבר הזה. ואז, יש כאלה גם שאחרי נפילות, אז רק נחליש את זה פה, אחרי נפילות, אז הם גם כאילו זה מחליש אותם הלאה, כי בדם מרגיש מה, אז עכשיו אחרי שנפלתי, מה, אני אקום בבוקר להתפלל? מה, זה לא צביעות? איך אני אראה את הפנים שלי בבית כנסת? לא לאנשים, לקדוש ברוך הוא. אז עכשיו זה נהיה מה שנקרא עבירה גוררת עבירה. אבל האדם מרגיש, מה, אני אלמד תורה עכשיו? האדם כמוני ראוי ללמוד תורה. סמרטוט, זה מה שאני. גועל נפש. איך אני אלמד תורה? אני לא רוצה לקלקל את התורה, זה לא מתאים פשוט. והרבה פעמים הדבר הזה יוצר באמת המון המון קושי וייאוש שהולך וגדל, ולפעמים לאורך הרבה שנים, אתם עוד צעירים מה שנקרא, אבל תחשבו על בן אדם שהסוגיה הזאת לא מעסיקה אותו כמה חודשים כי אתמול הוא הגיע למכינה, היא מעסיקה אותו כבר כמה שנים, היא יכולה להעסיק אותו גם 10 שנים, גם 20 שנה וגם 30 שנה, ואז בסוף מה שקורה להרבה מאוד אנשים, אז הם מתייאשים, מרימים ידיים. פעם ראשונה יכולים להרים ידיים מהמעשה הזה עצמו, מהנפילה שחוזרת על עצמה קודם, ולהגיד די חלס, לא יכול, כבר לא עושה על זה תשובה, די חלס, כמה אפשר כבר לעשות על זה, זה פשוט עבודה בעיניים. ולפעמים זה מתרחב לעוד דברים, כי אם אני בעצם לא באמת רציני, או לא באמת, איך אומרים, לא מצליח לחיות תורה, אז זה גם צביעות, אז גם דברים אחרים נמשיך לעשות. ואז זה נהיה כמו איזה יהור שלאורך השנים פשוט גומר את הבן אדם. ולכן חשבתי פעם אחת ולתמיד, מה שנקרא, לנסות לפרק את הסוגיה הזאת. להבין מה באמת התורה אומרת על זה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה, איך הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נתייחס לדבר הזה, ואיך אפשר להתקדם בקיצור עם הדבר הזה. אני רוצה אבל להתחיל עם כלל אצבע בעבודת השם. וזה, עוד לפני הסוגיה הזאת, כל מחשבה או רגש שיש לנו, שמביאים אותנו לחולשה בעבודת השם,
כבר אני יודע שזה מחשבה של טעות. למה? הקדוש ברוך הוא, את הקדוש ברוך הוא עובדים בשמחה. ואם אדם מרגיש שסיטואציה מסוימת הביאה אותו לייאוש, כי בעצם זה מסקנה שהוא הגיע אליה, אם בסוף, לא משנה מה אני מרגיש ומה אני חושב, אם בסוף התוצאה היא ייאוש, אנחנו כבר יודעים שטעינו בדרך. אנחנו כבר יודעים שאנחנו לא פועלים לפי תורה, ולא רק זה, נפלנו חזק ביצר הרע. אומר הנתיבות שלום, אתם יודעים מה היצר הרע הכי חזק שיש בבן אדם? הוא אומר, אני אגיד לכם מה היצר הרע הכי חזק. הייאוש. למה הייאוש הוא הכי חזק? כי כל יצר יכול להפיל אותי רק בעבירה אחת או שתיים, שלוש, לא יודע מה. נניח אדם יש לו יצר של תאוות ממון. כמה כבר עבירות הוא יכול לעבור בגלל תאוות ממון? גזל, גניבה, לא ישלם שכרו ביומו, בסדר, 10-15 עבירות. אדם יש לו יצר עריות. כמה עבירות כבר אפשר לעבור? הכוונה מהתרייג אני מתכוון, לא כמה פעמים, אלא כמה סוגי עבירות הוא יכול לעבור? אדם יש לו תאוות אכילה. כמה כבר זה? מה, כל תרייג מצוות זה רק אכילה? לא. אבל אומר הנתיבות שלום, הייאוש לוקח את כל הקופה. כי אם אדם מתייאש מעצמו, אז את כל המצוות הוא מפסיק לקיים. אז עכשיו הוא אומר, אתם מבינים? יוצא שהייאוש, רק שנייה, טיפה נתקדם ואז נעשה שאלות. הוא אומר, אז הייאוש זה היצר הרע הכי גדול והכי מסוכן, וממנו צריך הכי הרבה להיזהר. לכן, עוד לפני שאני נכנס לסוגיה הספציפית, קודם כל כלל חשוב, אנחנו חייבים להיות תמיד בשמחה. אני טיפה אתקדם ואז נעשה שאלות, כי אחרת אנחנו לא נצליח, בסדר? אז נעשה איזה קצת איזה. ייאוש זה לא בא בחשבון, רבותיי, בשום אופציה ובשום עניין. ואם אנחנו מוצאים את עצמנו מיואשים מעצמנו, באיזה רגשי תסכול אדירים, באיזה רגשי צער מאוד גדולים, אבל לא צער פרופורציונלי שמביא אותנו לעבודה, אלא משהו שמחליש אותנו, אנחנו צריכים להגיד לעצמנו, טעינו בדרך, אנחנו לא הולכים בדרך הנכונה. זה לא יראת שמיים. כשאדם אומר לעצמו, אני אפס, אני סמרטוט, אני טמא, אני צבוע, אני שקרן, בגלל שעובר עבירה מסוימת, זה לא יראת שמיים. זה יצר הרע. וכמו כל יצר הרע, צריך להתגבר עליו ולא ליפול לרשת שלו. אז זה אם כן, הקדמה כללית. אבל עכשיו בואו נחזור לסוגיה שלנו. איך אנחנו אמורים לאכול את הדבר הזה, שיש לפעמים, כמו שאמרתי, נפילות, שהן כל הזמן קורות, כל הזמן, והן אוכל אותי ואני לא מצליח לצאת מזה, ואני רוצה לומר שהבעיה, או למה זה מביא אותנו בסוף לייאוש, בגלל כל מיני הנחות יסוד מוטעות שיש לנו. איזה 4-5 הנחות יסוד, שכשאנחנו עכשיו נפרק אותם, נבין למה אנחנו מגיעים לייאוש. וכשנבין את הטעות, אז לא נגיע לייאוש במצבים האלו. אז הנחת היסוד הראשונה המוטעת, היא נשמעת פשוטה, אבל היא לא כזה פשוטה כמו שנשמעת, זה שלהיות צדיק, כלומר אם אני רוצה להיות בן תורה רציני, כל אחד רוצה להיות בן תורה, נכון? מי לא רוצה להיות בן תורה? אם אני רוצה להיות בן תורה, אז אם אני רוצה להיות צדיק, צדיק זה אומר להיות מושלם. הכוונה קצת כזה הכל או כלום. צדיק זה אחד ש 100% מהזמן שלא עושה תורה מצוות מעשים טובים, בסדר, 99%, אוקיי? אבל פחות או יותר זה שמה. עכשיו, הדבר הזה הוא פשוט לא נכון. אני אראה לכם עוד כמה מקורות שאתה שנייה, אבל הוא פשוט לא נכון, זה מפיל אותנו, כי אז אני מגלה שאני לא מושלם. אני משתדל, לומד תורה, מקיים מצוות, תפילות, זה הכל. אבל מה לעשות? פעם בשביל נפילה, שוב, נפילה תדירית, או אפילו פעם בשביל, לא משנה מה, חולשה כזו או אחרת, אבל אני רואה שאני לא מושלם, אני רואה שאני לא מצליח 100%, אז אם אנחנו חיים ב-on-off, ב-או 100% או 0, אז אם אני לא 100%, אז נשאר ה-0. אבל מה לעשות ששלמה המלך לא חשב ככה? וכתוב בספר קהלת, כל הציטוטים זה רק שורה, אז לא הבאתי. כתוב בספר קהלת, כי אדם אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. ולמרות שהוא חוטא, הוא נקרא צדיק, נכון? הוא לא אמר אין אדם שלא יחטא. הוא אמר, נעשה שאלות אחר כך, בואו נעשה קצת לפני שאלות, נתקדם קצת. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. קודם כל,
כלומר, גם אם הוא עושה עבירה, הוא עדיין יכול להיות צדיק. צריך להבין איך זה, אבל הוא עדיין צדיק. טוב, תגידו, בסדר, פעם אחת בחיים הוא חטא. אנחנו מוכנים לקבל את זה שצדיק שחטא פעם אחת, אז נשאיר אותו צדיק. אבל אותו שלמה המלך אומר לנו במשלי, כי שבע ייפול צדיק וקם, ורשעים ייכשלו ברע. שבע פעמים, רבותיי. שבע ייפול צדיק וקם. אז מה רואים? שצדיק זה לא אחד שלא נופל, אלא צדיק זה אחד שנופל וקם. זה מה שהופך אותו לצדיק. בגלל שהוא קם. מה הכוונה קם? הוא עושה תשובה. ואני הקטן מוסיף על שלמה המלך הגדול, לא רק שבע ייפול צדיק וקם, גם 70 ייפול צדיק וקם, גם 700 ייפול צדיק וקם, גם 7,000 ייפול צדיק וקם. ואדם יישאר צדיק, עוד רגע אנחנו גם נבין את זה, אדם יישאר צדיק בתנאי אחד, שאחרי כל נפילה הוא בסוף הוא קם. אותו דבר מלמדת אותנו הגמרא בברכות. הגמרא אומרת, אם ראית תלמיד חכם שעבר עבירה, תלמיד חכם בגמרא זה בן תורה, זה לא דווקא רב, הכוונה יהודי רציני שומר תורה מצוות. אז הגמרא אומרת, אם ראית תלמיד חכם שעבר עבירה בלילה, אל תהרר אחריו ביום, כלומר אל תקפיד עליו או תוכיח אותו וכדומה. למה? כי ודאי עשה תשובה. אז מה רואים פה בגמרא? שתלמיד חכם, כלומר בן תורה, זה לא אחד שלא חוטא אף פעם, אלא אחד שגם אם הוא עובר עבירה, הוא מיד עושה תשובה, ולכן הוא נשאר צדיק. אז זה אם כן, קודם כל קצת, איך אומרים, מקורות ראשוניים, כדי לראות שאין תפיסה כזאת ביהדות, ועוד רק אנחנו נבין למה, אנחנו, למה זה נכון, וגם למה בכל זאת אנחנו טועים בזה. בסדר, זה יהיה פה ממש שלב אחרי שלב. אבל זה השלב הראשון קודם כל. אין דבר כזה, כלומר, אולי שחידי סגולה, אבל זה לא הגדרה של צדיק. יותר מזה, בגדול, אומרת הגמרא במסכת ראש השנה, אנחנו עכשיו בתקופה שלנו, שלושה ספרים נפתחים, נכון? צדיקים, בינונים, רשעים. יפה. אבל הגמרא לא אומרת, מה זה צדיק בינוני ורשע? מה ההגדרה? אז יש פרשנים, כמו נגיד ספר החינוך או הפני יהושע, הם כותבים שצדיק זה מי שיש לו רק זכויות. רשע זה מי שיש לו רק עוונות, אז בינוני זה כל מי שיש לו גם וגם, שזה בערך 99.99 מכל בני אדם. אוקיי? בסדר, יש דעה כזאת, לא אמרתי שלא. אבל, מעדיף שאלות אחרי זה, בסדר? טיפה נתקדם ואז נעשה שאלות. אבל, מה לעשות? שגם רש"י, וגם תוספות, וגם הרמב״ם, לא חושבים ככה. והם כותבים במפורש, שצדיק זה מי שיש לו רוב זכויות, ורשע זה מי שיש לו רוב עוונות, ובינוני זה מי שיש לו חצי חצי. אז יוצא לפי השיטה הזאת, רש"י, תוספות והרמב״ם, גם המהר"ש מסביר בדומה, שבעצם צדיק זה לא מישהו שאין לו עבירות בכלל, זה מישהו שרוב חייו זה תורה, מצוות, מעשים טובים, גם אם מדי פעם הוא נופל, הוא עדיין נשאר צדיק, בתנאי אחד שמה? שהוא עושה תשובה כל פעם שהוא נופל כמו שראינו. אז זה אם כן, כבר, בוא נגיד, דבר מאוד מאוד חשוב שאנחנו חייבים להבין. עכשיו השאלה היא, למה זה באמת ככה? למה אם צדיק בארץ שלא יחטא? למה זה כזה קשה? לכאורה הייתי אומר, אם התורה מצווה אותנו בכל התורה וכל המצוות, צור מרע ועשה טוב, אז זה אמור להיות קל לעשייה, למה שלא נעשה את זה? אז התשובה היא, בגלל המציאות שאנחנו חיים בה. קדוש ברוך הוא לקח את הנשמה שלנו שהיא תאורה והיא נקייה והיא דבקה בקדוש ברוך הוא כל הזמן, אבל שם אותה בגוף, והגוף הוא חומרי, והגוף יש לו כל מיני נטביות משלו, כולל יצר הרע ותאוות ועניינים. הקדוש ברוך הוא שם אותנו בעולם, בעולם חומרי וחומרי ובעולם גשמי, ודברים פועלים עלינו. היסוד הזה כותב כבר המסילת ישרים בפרק א', שהוא אומר, הנה שמו הקדוש ברוך הוא לאדם במקום שרבים בו המרחיקים אותו ממנו יתברך. לזה אנחנו נולדנו, הקדוש ברוך הוא שם אותנו בעולם מורכב, שם אותנו בעולם שיש בו המון המון כוחות, גם טובים וגם פחות טובים. ונמצא שהוא מושם באמת בתוך המלחמה החזקה, עד שנמצאת המלחמה אליו פנים ואחור. אנחנו בשדה קרב, רבותיי, זה שדה קרב. שדה קרב זה לא אומר שאי אפשר לנצח, אבל זה אומר שזה מאוד קשה. ויש הרבה מאוד ניסיונות שאנחנו צריכים להתגבר עליהם,
אבל כשאתה מבין את הסיטואציה הזאת, אתה גם מבין שזה לא מפתיע למה לפעמים או פעם באדם נופל. במסילת ישרים מסיים ואומר, וכפי השיעור אשר קבע שתצרוב את אבותיו, ככה הוא בעצם דבק בקדוש ברוך הוא. אז אנחנו חיים גם תחת השפעות של כוחות בימיים בתוכנו, גם תחת השפעות חברתיות מסביבנו, גם השפעות תרבותיות יותר גדולות, ולכן אנחנו לא מוותרים. זה הסכנה. מה שאני אומר עכשיו, לא בא לתת לגיטימציה. אז וחלילה. לא בא להגיד ש... טוב, זה בסדר, או יש לנו 10% אפשרות לעבור עבירות. לא, זה לא הכוונה. אנחנו בחייתנו נותנים את כל המאמץ, אבל אנחנו מבינים שאנחנו חיים במציאות מאוד מורכבת, שכנראה, או לא כנראה, שהחטא הוא בסוף חלק מזה. הרב קוק כותב למשל בשמונה קבצים, למה חכמים תקנו לנו וידוי בכל יום? תחשבו רגע, מה זה אומר? הרי אתמול עשיתי וידוי, עכשיו מגיע שחרית של מחורת, עוד פעם וידוי. לא הבנתי, מה? כל יום אנחנו עוברים עבירות שצריך כל יום וידוי? אומר הרב, כן. לאו דווקא עבירות עבירות, אבל אנחנו נמצאים בעולם עם המון השפעות, אז אנחנו כל הזמן בעצם מתנקים, כן? יש בראשונים, רואים שוידוי, שערי תשובה כותב ככה, רבנו יונה, שוידוי זה כמו כביסה, אנחנו כאילו, מה שנקרא, מסלקים מאיתנו את ההשפעות השליליות, הגלויות או הנסתרות שמקיפות אותנו, כן? הרב מביא שם בהקשר הזה את חז"ל, שאומרים שיצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום. ובעולת ראייה, הרב כותב שאפילו בתקופת בית המקדש, שהיינו ברמה רוחנית מאוד גבוהה, היה את קורבן התמיד. למה צריך את קורבן התמיד? פעמיים ביום, גם בבוקר וגם בין הארבעים. הוא אומר כי עצם העובדה שאנחנו נשמה בגוף, עצם העובדה שאנחנו חיים בעולם גשמי, זה כמו כוח משיכה, זה כבר מייצר כל הזמן משיכה למטה. אז קורבן התמיד בעצם זה בא לתת איזה בוסט לכלל ישראל, בכיוון החיובי לאזן את זה. אז מה אנחנו רואים מפה? שאפילו בזמן בית המקדש, שזה ודאי מצב הרבה יותר רוחני ממה שהיום, עדיין עם ישראל כולו וכל אחד באופן פרטי, היה צריך להתמודד עם אותה אטמוספירה שאנחנו מתקדמים בה, אבל היא מאתגרת אותנו, ובסוף גם דברים לפעמים או נפילות, או דברים נכנסים אלינו פנימה וכדומה. טוב, אם הבנו את זה, אז עכשיו בוא נשאל ההפך. אם אנחנו מבינים שאין צדיק בארץ שעשה טוב ולא יחטא, ואם אנחנו מבינים שככה העולם בנוי, אז מאיפה מלכתחילה הגיע השאיפה להיות מושלם? כאילו לכאורה זה לא מתחיל. מאיפה הטעות נולדת? מה שגם מה ואמינה בכלל? ופה יש יסוד מאוד מאוד חשוב, וזה שאנחנו תמיד חיים בפער בין רצוי למצוי. אומר הרב קוק בכמה מקומות, גם באורות תשובה וגם הפנקסים, שאנחנו כל הזמן חיים בין שני מוקדים. יש את המוקד של הרצוי, ויש את המוקד של המצוי. ויהודי תמיד חי בין שתי הנקודות האלה. עוד רגע אני אסביר לכם, שיש אנשים שחושבים שזה בעיה, הפער בין הרצוי למצוי, אבל אנחנו נראה שזה לא הבעיה, זה הפתרון. ברמת השאיפות, אומר הרב קוק, אנחנו שואפים הכי גבוה שרק אפשר. כל אחד באופן פרטי צריך לשאוף, להיות צדיק, לרצות ולשאוף. להיות צדיק עליון, להיות בדרגה של נבואה, להיות, לא יודע מה, באמת, כאילו, הכי גדול שרק אפשר לדמיין. כל אחד צריך לשאוף כמה שיותר גבוה. גם ביחס לכלל ישראל. עכשיו, עם ישראל כל הזמן מצפה לישועה. אנחנו שואפים לגאולה שלמה, להשראת שכינה, לבית המקדש, לממלכת כהנים, הכי גבוה שרק אפשר. גם ביחס לעולם כולו. אנחנו כל הזמן נמצאים בשאיפה של תיקון מלא של כל החסרונות, עד שלא יישגו את גוי חרב ולא ימדוד מלחמה, עד שידע כל פעול כי אתה פעלתו, ועד שהרישה כולה כעשן תכלה. זה ברמת השאיפות. לא מורידים מילימטר מהשאיפות. הטוב שבטוב שבטוב. אבל בפועל אנחנו מבינים שאנחנו לא שם עדיין. יש מרחק גדול. אז מה התפקיד של הרצוי? זה בעצם מה שמדרבן אותנו לקום בבוקר ולהתחיל לעבוד. המשימה שלנו זה, אנחנו נמצאים ברגע נתון במצוי, המשימה שלנו זה להתקרב לרצוי, גם אם לא נגיע, אוקיי? אנחנו לא נתבעים להיות מושלמים, אנחנו נתבעים להיות משתלמים. צדיק
או אדם שחי חיי תורה ומצוות, הוא לא אדם מושלם. הוא אדם ששואף לשלמות, והשאיפה הזאת היא כל הזמן מייצרת אצלו דרייב להתקדם, מה שבפעל הופך אותו כל הזמן לאדם שמשתלם. זה בעצם נקרא צדיק. יש שאומרים בשם הרב צבי יהודה על המסילת ישרים, שהוא אמר איך ללמוד מסילת ישרים, פעם אחת ללמוד מההתחלה ועד הסוף. אחרי זה לחזור הרבה פעמים על מי, עד, נו, עד הנקיות, עד פרק י' א' י' ב' שמה. כי כאילו שלושת השלבים הראשונים, זהירות, זריזות ונקיות, זה שווה לכל נפש, אחרי זה זה כבר חסידות, פרישות, זה דברים יותר גבוהים. אז אחת נשאל שאלה, אם עיקר העבודה שלנו זה המדרגות האלה, אז למה פעם ראשונה צריך ללמוד הכל? הרי בינינו, מה נפקא מינה לי, איך החסיד מזה חסידות, ויש בסוף קדושה, ורוח הקודש? כי אומר הרב צבי יהודה, נכון, העבודה שלנו מתחילה בזריזות, אבל מה התכלית? מה התכלית? לאן אתה שואף להיות? כל אחד מאיתנו שואף לרוח הקודש. למדנו פעם אחת המסילת ישרים, ראינו את כל הדרך, זה היעד. טוב, עכשיו, כמה בפועל אני אצליח? לא יודע. לא עליך המלאכה לגמור. יהיה את הבן חורין להיבטל ממנה. אותו דבר הגאולה. אנחנו רוצים גאולה שלמה. אז, טוב, אנחנו לא שם. עכשיו אנחנו נעשה כל מה שרק אפשר כדי לקדם את הגאולה. כמה בפועל נצליח? לא יודע. אני מצווה לקדם את הגאולה. כמה שנצליח? נצליח. יבוא הדור הבא, ימשיך מאותה נקודה הלאה, וככה מדור לדור, משנה לשנה, מדור לדור. בסוף כמובן גם נגיע לגאולה השלמה. אז אם אני רגע מסכם, חיים של יהודי זה א', חיים של התקדמות מתמדת. דרך אגב, זה צעדים קטנים, לא מתקדמים באסטרואידים. ממש זה מדוד, כל שנה אנחנו שואפים להיות קצת יותר טובים ממה שהיינו בשנה הקודמת. יהודי מאמין, חי תמיד במתח הזה בין הרצוי למצוי, גם בחיים הפרטיים, אבל שוב, גם ביחס לכלל ישראל, כמו שאמרנו, ציפייה לגאולה וכדומה. וכמו שאמרנו, האדם השלם זה לא המושלם, זה האדם המשתלם. אלא מה? אם אנחנו לא מחזיקים את החשבון, אז מגיעה הטעות הזאת שאם השאיפה היא להיות מושלם, אז אני גם דורש את זה מעצמי עכשיו. שלום, עכשיו. נכון? משיח, נאו. זה כבר טעות. זה יגיע שלום. יגיע המשיח. אבל זה תהליך. תהליך איטי והדרגתי, כי כל דבר במציאות שלנו הוא כמעה כמעה. מתקדם לאט לאט בקצב שלו. אני רק אגיד בסוגריים שיש אנשים שמאוד קשה להם, בגלל הטעות הזאת, אז הפער הזה גומר אותם. הם נגמרים מזה שהם רואים שהם יודעים מה צריך להיות, איפה הם בפועל, והם רואים שזה לא אותו דבר, ואז הם עושים אחד מהשתיים. איך, אם אני רואה שיש פער בין רצוי למצוי ואני רוצה לבטל אותו, מה אני יכול לעשות? או להוריד את הרצוי למצוי, נכון? כלומר, באיזשהו מקום להתייאש מהמון המון מעלות ומדרגות, ולהבין שמה שיש זה מה שיש, וזהו. ולנוח, לעצור במקום, אין לי עוד לאן להתקדם, איפה שאני, זה היעד. וזה קורה לאנשים, תדעו. מה שאנחנו, זה מה שאנחנו. מורידים את הרצוי, אפשרות אחרת זה גם לבטל את המצוי, אבל כמו שאמרתי, זה לא האידיאל. אז אם אני רגע מסכם את הנחת היסוד המוטעת הראשונה. הנחת היסוד המוטעת הראשונה זה שאדם צריך להיות מושלם בפועל, במקום שההבנה היא שאנחנו מתקדמים, ולכן יש אולי צדיקים שלא חוטאים בכלל, למרות שעוד פעם, בסוף הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה, אז למדרגתם, גם אם זה לא עבירה בעבירות התרי"ג, אנחנו יודעים שבסוף גם למדרגתם הם עושים תשובה וכדומה, אבל בכל מקרה האנשים הרגילים, כמו שראינו, צדיקים זה לאו דווקא אנשים שאף פעם לא חוטאים. צדיקים זה אנשים שרובם זכויות, רוב מעשיהם תורה מצוות ומעשים טובים, פלוס כשהם נופלים פעם ב, אז הם גם עושים תשובה. עכשיו אני רוצה לעבור להנחת היסוד השנייה המוטעת, וזה עכשיו יותר מתכוונן לעבירות התדיריות. כן, זו שאלה. אז בואו נתקדם. רבותיי, טעות שנייה זה חוסר הבנה איך עובדת התשובה. אני רוצה תכף לצאת שתי דוגמה. תארו לכם שיש אחד עבר באדום, נסע ברכב, עבר, הביא אותו לפני שופט העבורה. הוא מסתכל, אומר לו, בוא, יש לך זה 10 שנים רישיון. מה עברת באדום? אומר לו, תשמע, מצטער, הייתי באותו יום לחות וזה וזה. שופט אומר, בוא, אני נוסע 10-15 שנה, הכל תקין, אין לו שום דוח חנייה, שום דבר. יאללה, נוותר לו, בסדר, קורה בן אדם לפעמים, זה מקסימום איזה כנסים לי.
עכשיו, אחרי שבוע, עוד פעם הוא מגיע לאותו שופט. הוא אומר לו, מה נסגר? לא, אל תשאל, גם השבוע קרה לי זה, זה. טוב, קצת מוזר, אבל אתה יודע מה, בסדר, פעמיים, נו, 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 איך אומרים? בסדר. עכשיו אתכם שאלה, מה יקרה בפעם ה-20 שהוא יגיע? כל שבוע הוא מגיע לשופט הזה, עכשיו, אחרי שבוע הוא מגיע עם דוח משטרה, עוד 18 פעמים, בקיצור, 20 פעמים הוא כבר עבר באדום. עכשיו הוא יקבל שלילה. בסדר? אפילו לצמיתות או לא יודע מה, לשנה. עכשיו אתכם שאלה, האם העונש היה בעצם רק על הפעם האחרונה שהוא עבר עבירה? לא. מה שנקרא עבירות מצטברות. אומר לו השופט, תקשיב, תקשיב חביבי. פעם ראשונה, שנייה וזה. עכשיו שהגעת ל-20, אני עכשיו רואה את כל ה-20 האלה כיחידה אחת. אז על 20 פעמים שעברת באדום וסיכנת חיים, על זה אתה מקבל שלילה. זה משל אחד. עכשיו ניתן משל אחר. תראו לכם שיש אדם, הוא עובד בבניין, בסדר? בבניין עובד בחוץ, בקיץ, כל יום עולה על בגדי עבודה, 8 שעות בשמש, כולו כבר מזיע את החיים, חוזר הביתה, כולו זהה, כולו סליחה לזה, מסריח ומלוכלך וריחות של הצבע וכל הדברים האלו. סבבה, נכנס הביתה, עושה מקלחת טובה, כל הבגדים הולכים לכביסה, לובש בגדים נקיים, בסדר? צוחצח. מה קורה למחרת? עוד פעם הוא הולך לעבודה, עוד פעם חוזר ב-4 הביתה, עוד פעם חוזר כולו מסריח, עוד פעם מתקלח, חוזר להיות נקי, בגדים בכביסה, וככה חוזר על עצמו כל יום. עכשיו, האם יש יום אחד שהמקלחת כבר לא תעזור? כאילו, האם יום אחד יקרה, שאתה אומר, טוב, תשמע, כבר שבועיים אתה עובד ברצף, כאילו, בוא, אחרי שבועיים עבודה, המקלחת כבר, איך אומרים, זה כבר, היא לא יכולה להשתלט על זה. זה לא, נכון? כי המקלחת החזירה אותו לזה נקודת התחלה. עכשיו, פה יש טעות. יש אנשים שחושבים שהקדוש ברוך הוא דן אותנו כמו המקרה עם השופט. כלומר, בסדר, פעם, פעמיים, בתדירות רחוקה, אז הוא יקבל את התשובה שלנו. אבל אם זה קורה, אם זה חטאים מאוד חמורים, או אם זה בתדירות מאוד גדולה, אז בוא, כאילו, בן אדם, כאילו, בוא. לא נכון. וזה בדיוק המקום שבו אנשים מפסיקים לעשות תשובה על חטאים תדירים, כי הבן אדם אומר לעצמו, כבר אין טעם, נו מה, זה כאילו, זה כבר לא עובד, נגמר האשראי. לא נכון. התשובה זה כמו המשל של המקלחת. לא שאני כמובן נכתחילה בכוונה חוטא, אבל זה לא משנה כמה פעמים אדם חוטא. כל פעם שאדם עושה תשובה, הוא חוזר לנקודת ההתחלה. הוא חוזר לנקודת הצדקות שלו. גם אם זה יחזור על עצמו 7 פעמים, 700 פעמים, 7,000 פעמים. זה נקודה מאוד קריטי. לכן תשובה גם נמשלה לרפואה בכל מיני מקומות. אומר הרמב״ם, תבינו, אפילו בן אדם שכל החיים היה רשע, אומר הרמב״ם, ורק בסוף הוא עשה תשובה, זה מוחק לו את כל העבירות שהיו לו. אז אם תשובה על כל החיים עוזרת, אז מה, אז תשובה על חטא אחד ביום, או על יום שלם, לא תעזור? הרי אתמול גם עשיתי תשובה. אתם מבינים? וזה אחד הטעויות שמחלישות אנשים. כי בן אדם אומר לעצמו, נוכל, אז זה כבר צביעות. לא, זה לא צביעות. כל יום זה משהו חדש לחלוטין. וכמו שהמקלחת כל יום עוזרת, ככה גם התשובה כל יום עוזרת. זה טעות שנייה. טעות שלישית, רבותיי, שאני לצערי הרב שומע אותה גם הרבה מאוד מהאנשים, ממש, המון. זה טעות במתמטיקה, בחשבון. אנשים חושבים שאחד יותר גדול מ-100 או 200 או 300, לא יודע איך זה. כנראה אף אחד לא לומד ליבה, אני לא יודע איך זה עובד, טעות בסיסית. עכשיו בן אדם, מה יותר גדול, אחד או 100 או 100 אחד? מה אני מתכוון? יהודי דתי רגיל, בכל יום מקיים, לומד תורה, מתפלל, מקיים מצוות, נכון? בשגרה, בואו, יש לנו ברכות, תפילות, מצוות על הדרך. במהלך השבוע או החודש, יש גם מצוות מזדמנות, פעם בכיבוד הורים, פעם ב, לא יודע מה, חגים. קיצור, אנחנו ברוך השם עושים הרבה מאוד מצוות ודברים כאלו. ואז מה קורה? פתאום בן אדם עובר עבירה אחת, זהו! עושה ריסט על כל המצוות והמעשים הטובים שלו. פתאום הוא רשע גמור. פתאום הכל נמחק. פתאום שום דבר לא שווה כלום. כל המאות מצוות מעשים טובים שאנחנו עושים, פתאום זה לא שווה כלום. בגלל עבירה אחת שהוא עשה. זה רבותיי טעות בחשבון, במתמטיקה. אוקיי? Okay. וגם עם העבירה הזאת, כאילו עבירה אחת מחבה את כל המצוות והזכויות שלנו.
וגם אם זה חטא, אדם חוטא הרבה פעמים, אז בכלל הוא כבר רואה את עצמו כחוטא, וכרשע, וצבוע, נכון? כל המילים האלה שאמרתי קודם, בהתחלה, שאתה אמר לעצמו, לא, אני צבוע, לא הבנתי, למה אתה צבוע? אתה מגדיר את עצמך, נגיד, כאדם דתי, ו-99% מהמעשים שלך זה תורה ומצוות ומעשים טובים, אז איפה הצביעות פה? איפה הצביעות פה? למה אתה חושב שאתה צבוע? אני אגיד לכם למה הוא חושב שהוא צבוע. כי בגלל שהוא לחץ ריסט, אז מה נשאר עכשיו? רק עבירות. רק עבירות. אין לו, זהו, נמחק הכל. אז הוא צודק? אז הוא באמת רשע גמור? אז הוא באמת צבוע? אז הוא באמת משחק אותה? באמת צריך להתבייש? הוא צריך להתבייש, הוא חושב ככה. בזה הוא צריך להתבייש. זה רבותיי, טעות, זה יצר הרע, זה עין רעה שלפעמים אדם שם על עצמו, וזה טעות. אבל הגמרא בשבת אומרת דווקא ההפך. הגמרא בשבת אומרת, ואלו פרקליטים של אדם, תשובה ומעשים טובים. ואפילו 999, רבותיי, בואו נראה את המתמטיקה של חז"ל עכשיו, בסדר? אפילו 999 מלמדים עליו חובה, ואחד מלמד עליו זכות ניצל. כמה לנו? 999. לפי המתמטיקה של התורה, מצווה אחת או זכות אחת, היא מקבילה ל-999 מלמדים עליו חובה. זה המתמטיקה. טוב, ברור שאנחנו לא יודעים חשבונות של מצווה ושכר מצווה ו... בסדר, אבל בוא נפוס רגע את העיקרון. לא, וטובה מידה טובה ממידת פורנויות. לא יכול להיות שאנחנו נתייחס לקצת הרע שיש בתוכנו, נהפוך אותו לחזות הכל, נתעלם לחלוטין מכל הטוב שיש בנו, ומבחינתנו, זהו, זה עכשיו, זה ההגדרה העצמית שלי. זה עוד פעם יצר הרע, רבותיי, יצר הרע חזק מאוד. ושוב פעם, אז עכשיו מה הפלא שבן אדם מתייאש? הוא באמת מוצא את עצמו, הוא פשט את הרגל, לא נשאר לו שום דבר. איך אומר רבי נחמן? צריך אדם לדון לכף זכות, לא רק את החבר שלו, גם את עצמו הוא צריך לדון לכף זכות. ושהוא ידון את עצמו לכף זכות, אז הוא יראה שהוא לא רשע כל כך גדול. כי מה זה לדון לכף זכות? להסתכל על עצמו מבט, מפוקח. שוב, אתם מבינים למה זה מסוכן? כי אז יכול להגיד, רגע, אז אם יש לי הרבה במלאי של הזכויות, בסדר, איך אומרים? נעגל פינות קצת, כאילו זה בסדר, אני שומר על המאזן, אוקיי? אז זה הסכנה, אבל מצד שני אי אפשר לא להבין את זה. כי בסוף אנחנו מאבדים פרופורציות, וזו הסתכלות לא נכונה. אז לכן אני רק מסכם את הנקודה הזאת. הטעות מה אמרתי, השנייה או השלישית? השלישית היא שאנחנו מאבדים את הפרופורציות. וגם אנחנו עוברים עבירה מסוימת, וגם אם היא חמורה, אבל לא מזלזל בחס וחלילה. וגם אם אני נופל בזה שוב ושוב ושוב ושוב, זה עדיין לא מבטל שום דבר מהזכויות הרבות שיש בי, וזה לא יכול לתפוס את כל, כן, את כל המבט שיש לי על עצמי. כן. בואו נמשיך רבותיי, אני שנייה עוצר כי אני רוצה להתקדם. עוד טעות נוספת שהיא לפעמים קורית כתוצאה מקריאה בספרים מסוימים, שנדמה לנו שיש לנו חטאים חמורים, שבגלל שהם מאוד מאוד חמורים, עליהם כבר אי אפשר לעשות תשובה. ויש גם מקורות כאלה דרך אגב, שלפעמים נראה שהם ממעשים מסוימים, איך אומרים, ננעלו שערי תשובה, או כבר אי אפשר לעשות תשובה, או התשובה שלו לא מתקבלת, וכל דברים כאלה. גם זה לא נכון, רבותיי. כל המקורות האלה לא מתכוונים לזה. וזה כתוב בהרבה מאוד ספרים, גם ברמב״ם וגם בעוד ספרים. מי שכותב את זה מפורש, דרך אגב, זה ספר שנקרא ראשית חוכמה, והוא כותב מפורש, הכלל, אין לך דבר שלא יתוקן בתשובה. אין עבירה אחת בתורה. גם העבודה הכי חמורה, עבודה זרה, עבירה הכי חמורה, עבודה זרה, לא יודע מה, גילוי עריות, שפיכות דמים, מה שאתם לא רוצים. אין עבירה בתורה, ולא משנה כמה היא חמורה, ולא משנה כמה פעמים אדם עבר אותה. אין עבירה שאי אפשר לעשות עליה תשובה. כי גם זה משהו מחליט, כי אתה אומר, טוב, נו, מה? עכשיו אני אעשה תשובה, אחרי כל כך הרבה פעמים, או אחרי כל כך הרבה שנים, כן! בטח שעכשיו תעשה תשובה, מתי תעשה תשובה אם לא עכשיו? מה, הקדוש ברוך הוא יקבל את זה? כן, הוא יקבל את זה. הוא מאוד ישמח לקבל את זה אפילו. וטעות אחרונה שאני רוצה לדבר עליה, זה מה שהזכרתי בהתחלה, טענת הצביעות. שאם אני עובר עבירה מסוימת ונפילה כלשהי, ואני רואה שתכלס אני נופל בה כל הזמן, ממש, יום אחרי יום אחרי יום אחרי יום.
אז אולי יעזוב, אולי זה הכל צבוע, אז מה, אז עכשיו אני אתפלל, עכשיו אני אלמד תורה, עכשיו אני אקיים מצוות, עכשיו אני אקפיד באיזה משהו, כשאנחנו אומרים שבצד השני אני, נו, התשובה היא, כן. לא אני אומר את זה, הגמרא במסכת ברכות אומרת את זה מפורש, האם האדם שעבר עבירה, היא מדברת על מישהו שהתחיל לאכול, בלי ברכה. האם עכשיו יש טעם שהוא יברך באמצע, או כבר מה שנקרא, אבוד לו. והגמרא אומרת על זה, מי שאכל שום, יחזור ויאכל שוב פעם שום. כלומר, אומרת הגמרא, מה זאת אומרת? ברור שאם אדם, גם אם הוא עבר עבירה, ברור שאין טעם שהוא ימשיך לעבור עבירה. אך בוא נשאל מה הווה אמינה של הגמרא. אם אדם נגיד התחיל לאכול ולא בירך, ועכשיו פתאום הוא נזכר. הרי הווה אמינה שאולי הוא לא יברך עוד, זהו, איך אומרים? ימשיך לאכול בעבירה. מה ההיגיון? כי אתה יכול להגיד, נו מה, מה אתה צבוע? מה אתה לא עקבי? איך אומרים? עד עכשיו הסתדרת בלי ברכה, נכון? אז איך אומרים? אל תשחק אותה פתאום. לא. אומרת הגמרא, אם אדם חטא בעבירה, מיד יעשה תשובה ומיד ימשיך לקיים תורה ומצוות. וזה גם כן חלק מיצר הרע, רבותיי. אם אדם נופל בנפילה כלשהי, ועכשיו הוא אומר לעצמו, אני לא מסוגל להתפלל עכשיו. זה יצר הרע. הפוך. מיד הלכת להתפלל. מיד הלכת ללמוד תורה. מיד לחפש מצוות, לקיים את זה. מי שנופל בדרך, תחשבו, אדם נוסע סתם, אני אומר, בהיגיון הכי פשוט. אדם נסע ברכב וגילה לפני עידן הווייז, בסדר? מאז הווייז אין דבר כזה כמעט ללכת לאיבוד, אבל לפני עידן הווייז, בוא נגיד שהוא פחות טוטה. עלית על מחלף לא נכון, בסדר? גם עם ווייז, לא משנה, קורה לפעמים, נכון? אתה נוסע, עכשיו אתה רוצה לנסוע לירושלים, ועלית על איזשהו מחלף בכלל צפונה. עכשיו, מה תגיד שמחה? טוב, מה לעשות? עליתי על צפונה, ניסע צפונה, נראה מה יקרה. לא! אתה מחפש את המחלף הראשון, לעשות יוטרן ולחזור, נו מה, ברור. אתה לא ממשיך עם זה, נכון? זה נראה לנו הגיוני. אז אם זה הגיוני, למה נראה לנו הגיוני שאם נפלנו בעבירה, אז נמשיך לעשות עבירה? זה כמו שבאדם יגיד, טוב, אז כבר ניסע איזה 4 מחלפים בכביש 6, יאללה, אנחנו כבר על כבר 6 צפון, יאללה ניסע, נגמור את 6 צפון, אולי שם נעשה יוטרן, נכון? מצחיק אותו, הנה, תראו, זה אפילו מצחיק אותו. אוקיי, מה? נכון, זה לא הגיוני. אותו דבר אומרת הגמרא בברכות. הפוך, אין דבר כזה, זה יצר הרע. קדוש ברוך הוא, לא, הוא לא חושב את הצבוע. זה משהו הכי שמח. וגם אנחנו, זה חלק, עוד פעם, זה חלק מהתפיסה שלנו. אוקיי? אני לא נותן לעבירה לנהל לי את החיים. וגם אם עברתי עבירה, אני מיד, מיד חוזר למסלול. יפה מאוד, אז זה אם כן הדבר, הטעות האחרונה. עכשיו אני רוצה לסיום רבותיי, בואו נחזור לרמב״ם. זוכרים, אמרנו, הרמב״ם היה קשה, כי הרמב״ם אמר, מה זה תשובה שלמה? עד שיעיד עליו יודע תעלומות, שלא ישוב לזה החטא לעולם. אמרנו, מי יכול להגיד דבר כזה? לאו דווקא על נפילות כל יום, אפילו על נפילה נדירה, מי, ובטח על נפילות שהן תדיריות. איך אני יכול לעשות תשובה? אז רבותיי, זה לא הפשט ברמב״ם. הפשט ברמב״ם זה לא שאתה מתחייב, אלא זה סימן לכמה עכשיו אתה מצטער על העבירה. יעיד עליו יודע תעלומות, הכוונה היא שעכשיו אתה כל כך מתחרט על העבירה הזאת, שאם הרגש הזה עכשיו היה נשאר בך לתמיד, אתה באמת אף פעם לא היית עובר את העבירה הזאת. אבל זה לא התחייבות למה הולך לקרות עוד 5 דקות. ככה למשל, אומרת הגמרא כבר במסכת ראש השנה, אין דנים את האדם אלא לפי מעשיו של אותה שעה. עכשיו אדם עשה תשובה, עכשיו הוא צדיק, נגמר הסיפור. מה יקרה בעוד 5 דקות? לא רלוונטי. אז הרש"י מביא שם מדרש מאוד מעניין, כי לומדים את זה, כי שמע אלוהים אל כל הנער באשר הוא שם, זה נאמר על ישמעאל. אז כשישמעאל עשה תשובה, אז לא תשובה, כלומר שבזמן שהקדוש ברוך הוא דאג לישמעאל להביא לו מים שם, נכון, במדבר, כי הוא כמעט מת, אז המלאכים, כתוב שאמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מי שעתידים בניו להמית את בניך בצמא, אתה מעלה לו באר. כי כתוב שבחורבן בית המקדש, הישמעאלים, לא משנה סיפור, גרמו ליהודים למות בצמא. אז אמרו מלאכי השרת, הילדים של ישמעאל ימיתו יהודים בצמא. אז עכשיו אתה נותן לו מים שיחיה. אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא למלאכים, השעה, כלומר עכשיו הוא צדיק או רשע? אמרו לו צדיק. ואמר להם, באשר הוא שם. איני דן את העולם אלא בשעתו. וזה נקודה קריטית, רבותיי. אנחנו עומדים עוד מעט לפני יום כיפור. עוד מעט הולך להיות הוידוי המפורט. יש שם רשימה לא פשוטה. בסדר?
פחות לגביי, צערי, כל הסעיפים רלוונטיים. אוקיי? עכשיו אתה אומר, לא הבנתי, אני עושה את הוידוי, מה יקרה מחר? מה יקרה עוד שבוע? תשובה, זה לא רלוונטי. באשר הוא שם, עכשיו, יעיד על עבודת הלומות, זה מה שעכשיו קורה. אותו דבר כותב הרס"ג, כי האדם כאשר יסכים בעת תשובתו בלב שלם שלא ישנה, תהיה תשובתו מקובלת. שימו לב להמשך. ואם תסיעהו התאווה אחר כן לשנות, אין תשובתו נפסדת. אומר הרס"ג, אם היום אתה עושה תשובה שלמה ואתה באמת מתחרט על מה שעשית, מחר תיפול בעומק החטא, זה לא פגע כהוא זה בתשובה של אתמול. כי אתמול אתה התכוונת לזה, אתה עשית את זה בלב שלם. באמת התחרטנו על המעשה הזה. נגמר הסיפור, התשובה התקבלה, זהו, חותמת. אי אפשר לערער על זה יותר. מה יקרה מחר? לא יודע, מחר יום חדש. אותו דבר אומר הלחם משנה על הרמב״ם, כן, הרי שוב, אמרנו, הרמב״ם הזה הוא קשה. ויש לומר דה פירושו כך, שבשעה שהוא עושה תשובה, צריך שיקבל עליו לעד, להשם יתברך, שלא ישוב לזה החטא לעולם. בשעה שהוא עושה תשובה. אומר רב צדוק, בספר תקנת השבים, הוא מביא גם כן את הרמב״ם הזה, הוא אומר, מה הכוונה לא ישוב לזה החטא לעולם? לברר אמיתות רצונו אז, ברגע התשובה, דדעתו באמת שלא ישוב. זה הכוונה, אומר הרב צדוק. כולם אומרים את זה. ומה יקרה מחר? לא מעניין. אותו דבר הרב סולובייצ'י כותב בעל התשובה על הרמב״ם הזה. הוא אומר ככה, בשעה שהוא מקבל עליו לאבא לא לשוב לחתו, צריך המתוודה לומר, ריבונו של עולם, אתה עדי שאני מתכוון לכך באמת בלב ולשלם, בלב שלם. הרי התשובה תקפה גם אם חזר וחטא לאחר מכן. וזה הכוונה של הרמב״ם. וזה חוזר למה שאמרתי, עם הדוגמה עם המקלחת, והאם אנחנו מבינים איך התשובה עובדת. זה אמיתי. שבע יפול צדיק וקם, עוד פעם, זה אדם צדיק, זה מי שיש לו, אמרנו, רוב זכויות, נכון? וזה הנקודה, כי כל פעם שהוא קם, הוא כמו חוזר לנקודת ההתחלה, הוא חוזר להיות צדיק. ואם המחורת הוא עובר עבירה, זה כאילו פעם ראשונה שהוא עובר את העבירה הזאת. אז בואו רגע נסכם את כל מה שעשינו עכשיו, שיהיה לנו סדר בראש. התחלנו עם הבעיה. מה הבעיה? נעשה סיכום ואז נעשה שאלה. מה בעצם הבעיה שאיתה אנחנו מתמודדים? יש חטאים שאנחנו נופלים בהם כל כך הרבה פעמים. ולפעמים זה חטאים באמת לא פשוטים. ואנחנו לא רואים איך אנחנו אפילו מצליחים לצאת מזה. ולכן אנחנו לא עושים עליהם תשובה. ולא רק זה, אנחנו נותנים לעבודה להגדיר את עצמנו. ואז אנחנו רואים את עצמנו כרשעים, כצבועים, כשקרנים. וכמו שאמרתי, במהלך השנים, האדם הולך ונחלש, הולך ונחלש, הולך ונחלש. כל המהלך הזה הוא יצר הרע אחד גדול. והוא נובע מהנחות יסוד מוטעות. אחת, שלהיות צדיק זה להיות מושלם, ואף פעם לא לחטוא. שתיים, זה העצמת משקל העבירות, ולחשוב שמעשים רעים הם מוחקים את כל המעשים הטובים שיש לנו. שלוש, לחשוב שיש חטאים, או כי החטא עצמו חמור, או כי אני חוזר עליו כל כך הרבה פעמים, אז תשובה, אי אפשר כבר לעשות עליו תשובה, שזה גם טעות, וחוסר הבנה שהתשובה בהווה, אם היא תשובה שלמה, היא עובדת. וזה לא משנה מה יקרה מחר. לא שאני, זה לא, אתם יודעים מה ההבדל בין הכתב והשוב למה שאמרתי עכשיו? הכתב והשוב, כבר עכשיו שהוא עושה תשובה, מבחינתו אין לו בעיה לחתום מחר. לא שהוא חושב שהוא יכתב מחר, אין לו בעיה לחתום מחר. אז בעצם כבר עכשיו הוא לא מתחרט על החטא. לכן זה לא עוזר. אבל זה לא מה שאמרנו. האדם באמת מצטער. באמת הוא מצטער עכשיו והוא מתחרט על זה. וזה שאני יודע שכל כך קשה לי עם זה, ויש סיכוי גבוה שגם מחר אני אעבור, לא שאני רוצה את זה. אני רק יודע שזה ככה, זה לא משפיע כלום על התשובה שאני עושה עכשיו. ולכן, אנחנו כל החיים ממשיכים להתקדם, להתעלות, להקפיד על תורה מצוות מעשים טובים, ואם יש מדי פעם נפילות, מיד, לא לחכות הרבה זמן, מיד אני מתקן אותם, מיד אני ממשיך להתקדם, וכמו שאמרתי, אדרבה, אדם נפל נפילה, אדם עובר עבירה, מיד שילמד תורה, מיד שילך יתפלל, מיד שלא יודע מה יחפש מצוות לעשות או מעשים טובים, והעיקר לעשות את הכל בשמחה. רגש של ייאוש זה לא יראת שמיים, רבותיי. להגיד לעצמי שאני אפס, שאני רשע, זה לא יראת שמיים, זה יצר הרע.
אנחנו עובדים את השם בשמחה. שמחה זה לא אומר שקשה או צריך להתאמץ, אבל בסוף אני עם כתפיים זקופות, אני לא הולך ככה, אני לא איזה סמרטוט, אני לא מרגיש שאם אנשים היו יודעים מי אני, אז וואי, או איך אני צריך להתבייש מעצמי, לא, כי אני לא נותן לעבירות להגדיר אותי. אני, זה התורה, מצוות ומעשים טובים, זה אני. ולפעמים, כמו שאמרתי, יש נפילות, זה משהו מחוץ לי, נטפל בהם מה שנקרא. בלי המחשבות הרעות על עצמנו, מתוך הבנה עמוקה, מתוך בגרות. באמת, אני אומר, זה גם סוג של בגרות כאילו, להבין שהעולם מורכב, אתם יודעים, הכל או כלום הזה, שהוא הרבה פעמים מאוד מפתה אותנו, זה לא רלוונטי לחיים, בכלל לחיים, אבל בטח גם לא פה, אנחנו לא חיים בהכל או כלום. אנחנו, קרובי השם ילכו, נכון, יחליפו כוח, נו, ילכו מחיל אל חיל, נכון? אנחנו הולכים ומתקדמים, הולכים ומתקדמים, כובשים עוד פסגה ועוד פסגה ועוד פסגה, השלמות היא אכן השאיפה, אמא שעומדת לנו נגד העיניים, אבל זה לא אומר שמחר בבוקר אני כבר שמה. אני צריך לוודא שאני מתקדם לשמה. כמו שאמרתי, לא עליך המלאכה לגמור, אני לא חייב להגיע לשמה בפועל, אני כן חייב להשתדל להתקדם. וכמו שאמרתי, מתוך רצון וחשק אז, להיות יותר ויותר צדיקים, להיות יותר ויותר קרובים לקדוש ברוך הוא, לא סתם רבי נחמן אמר, אין ייאוש בעולם כלל, נכון? שאסור להתייאש בגלל שזה באמת לא חלק מהסיפור. ואני חושב, שוב, אני הקטן, אני לא פה זה, אבל אני אומר באמת, אני חושב שרק אם מבינים את זה, אפשר באמת כל החיים להמשיך ולהתקדם בנחת. כי אם לא מבינים את זה, אני אומר אמיתי, עם השנים אנשים מתייאשים, עם השנים אנשים מתעייפים, עם השנים אנשים מרגישים שהם פול גז על ניוטרל, הם עומדים במקום ולא מתקדמים לשום מקום. אז בעזרת השם, שנזכה ביום כיפורים הבא עלינו לטובה. באמת ככה, מה שנקרא, כל התפילות וכל מצוות הוידוי וכל, כי ביום הזה יחפר עלינו, נכון? קדושת הזמן, שהיא יום של כפרה. באמת נצליח להידמות למלאכי השרת. נאמין, להאמין בתשובה. לפעמים אנחנו לא מאמינים. לא, צריך להאמין, זה אמיתי, זה עובד. ואם זה עובד פעם אחת, זה עובד 1,000 פעמים, זה עובד 10,000 פעמים, אוקיי? ואז ממילא אני מסתכל על עצמי אחרת. וככה באמת, אפשר להמשיך להתקדם על המעלה כל החיים, שיהיה לנו שנה טובה, מה חתימה טובה לכולם בעזרת השם, כל עם ישראל.